الوظف الزابر وهالطخ. لا تخلي زاري تخ بعدي نوت. ها؟ ما تخلي ود بعدي نوت. لا ما في. ولا فا ما تمش خمس ساعات. ها؟ فا ما تمش خمس ساعات. إيش ناخد فما لا يلفون ما يستعكو دمت. أفهمك تخاصم على ماتا. ما يستع؟ اسمع لماتا. ماذا اسمع لماتا؟ اسمع شغل لماتا. تكاوتو. באמת? למה? סתם בלה. מה זה למטה? בדרתיק. היא הכניסה לך אצבע? כן. למה? בלה. לסוק. וואו. בלה לסוק עליי. וואי. סתם ככה. היא עדיין עובדת פה? כן. עם דרגה גבוהה. בדרגה גבוהה? כן. וואו. מינו אותה למנהלת. אני בשוק. אני לא יכולה לסבול אותה. כשאני רואה אותה באה, אני מזעזעת. הערת לה? הערתי לה. אני אומרת, גם את מרביצה. אמרת, אני לא מרביצה. אבל אם אני כבר מרביצה, אני מבאה כמו אותך. אני כל הזמן מורחת סוגר פעדרה ומורחת פעדרה. והיא עשתה לך את זה שוב? אה? עשתה לך את זה שוב? היא עשתה את זה פעמיים. פעמיים? כן. וואו, באמבטיה? כן. פעם באמבטיה, פעם במקלחת. רגעי, לא אכפת לה שאני פה. וואי, זה מאוד לא בסדר. שאני שבור את הראש, לא. למה? את לא יושבת באמבטיה? יש כיסא, לא? אבל היא לא נזהרת שאת יושבת? לא. בקיצור, היא לא מתנהגת שלך. לא אכפת לה. מה היא עושה? מכניסה אצבעי מרמיסה. אבל למה? סתם ככה. וואו. אמרת לה, תגידי לי למה, מה עשיתי לך? אמרת, לא רק מרמיסה. לא נכון. אני יכולה להלוואי.